איך אתה רואה את מה שקורה בצמרת צה"ל, את נאום אלוף הפיקוד אתמול? קודם כל דברי הבל. 20 שנה הם דוחים את הבחירות ביוש, רק מכיוון של אבו מאזן או לפתח אין לגיטימציה. דקה אחד אם מתפקשש לנו הגיבוי המודיעיני, סלש שבק, שירות הביטחון, גיבוי של מצרים, ארצות הברית, אור ירוק של סעודיה, אם מתפקשש לנו חמאס יעלה גם שם. עכשיו נשאלת השאלה, כל מי שתומך בפתח, אם יום למחרת הם מאבדים את השליטה, כל הנשק, אמל"ח, תחמושת, יכולות, שטאפים מודיעינים מסוג כזה או אחר, לאן זה עובר? לחמאס, העתידי שאמור להחליף את פתח. אז זה לא קודם כל מבחינה מציאותית, מבחינה עובדתית, מודיעינית, מדינית, בכלל לא נכון. ערבי יוש חושבים חמאס, כמה שהם יחזקו את פתח, פחת, תחו המיעוט אצל ערבי יוש, ובסופו של דבר הם יפלו. הם לא יכולים להחזיק מעמד לאורך הזמן בצורה כזאת. זה דבר ראשון. דבר שני, הבעת דעות כבר זה דעות פוליטיות. אז מי שחושב שצהל הוא חייב להיות מחוץ לפוליטיקה, פעם ראשונה צהל הוא עמוק בתוך הפוליטיקה, ופעם שנייה פוליטיקה הוא עמוק בתוך צהל. לדעתך, מה צריך להשתנות בתפיסה הביטחונית ביהודה ושומרון, ברקע הדברים שאתה אומר לנו? קודם כל, סיפוח שטחי C. זו תפיסה אחרת לגמרי. אני תמיד אומר, בשטחי C רק יש 150 אלף פלסטינים, וזה גם מספר לא מדויק, וברוך השם 600 אלף יהודים היום גרים שם. כל תזוזה לא נכונה של העברת שטח מסיבה כזאת או אחרת, זה מסכן את אזרחי הרצליה, כפר סבא, רעננה. בדיוק בדומה לסדרות נתיבות, כפר עזה, קיבוץ בארי. כל מי שרוצה לחזק ביטחון למדינת ישראל, צריך לשים נגד עיניו סיפוח שטחי C, החלת ריבונות בשטחי C. זה דבר ראשון. החלק השני, שטחי A ו-B, זה סיפור אחר לגמרי. סיפור אחר לגמרי, שבו אתה גם חושב על פתרון מסוים שיכול להיות שם? אני, יש לי תפיסה אחרת לגמרי. פעם ראשונה אני בגורף נגד הכנסת עובדי ערבי יוש וערבי עזה לעבודה במדינת ישראל. זה שלב הראשון. למה? כי הם חושבים חמאס. כמה שאנחנו לא מכניסים אותם למדינת ישראל כדי לפרנס ולהתפרנס, בנובן לפיליפינים שמגיעים לפה מקצה השני של העולם להתפרנס, הם חייבים לעבור לקצה השני של העולם להתפרנס שם. אז כבר אנחנו גורמים להם לתזוזה לצד מערב. פעם ראשונה, פעם שנייה אסור להכניס כסף ישראלי, סלש קטרי, סלש כל מדינה אחרת לעזה וליוש. ברגע שלא יהיה כסף חינם, לא יהיה מזכורת למחבלים ולא למשפחות שלהם. באופן אוטומט אין כסף. פעם שלישית, אני בעד עדיין עונש קולקטיב פעולויות תגמול. לצערי הרב, כיפה סרוגה הרסת המונח הזה, קורא לזה תג מחיר. אני חושב צריך להחזיר, איך שאומרים, אתרר ליושנה, צריך להיות פעולויות תגמול. ברגע שעבור כל פעולת פחאי, טרור, אנחנו נמרמר להם את הכפרים באופן הקולקטיב, הדבר הראשון שמוחמד בקצה השני של העולם חושב שהלך לעבוד שם, לפרנס את משפחתו פה, מה הוא יחשוב? כבר לא חוזר. ומעבר לזה מה הוא יחשוב? לקחת את המשפחה שלו לשם. אסור להשתמש למילה טרנספר, ליברלים לא אוהבים, לא מדקדק אותם בצורה יפה. קוראים לזה עידוד הגירה לטובת חיים יותר טובים בקצה השני שלו. כבר קורה, אתה יודע ש-35% מתושבי יהודה ושומרון הגישו בקשות... הגישו, לא קורה. הגישו בקשות להגירה. 35%. זה נתון מאוד מאוד מעניין, ואני לא הכרתי אותו. אף אחד לא מוכן לקבל אותם בטח, יוצאים בלי. תתאר לעצמך שלושה שלבים האלה בו זמני. אחד, לא מכניסים עובדים. שתיים, פעולת תגמול קולקטיב. שלוש, לא מזרימים כסף ברגע שיהיה בצורה משולבת. לאורך 20 שנה, 30 שנה, אנחנו פותרים את הסוגיה שקוראים לזה סוגיה פלסטינית.